הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי, כיצד יכול האדם לדעת עד כמה הוא קרוב להערה רוחנית? מה זאת אומרת הערה רוחנית? לצורך הדיון נגדיר, הערה רוחנית זה עושר מושלם, זה הבנת המציאות, זה שלמות, כל אחד שיגדיר לו הערה רוחנית איך שהוא רוצה. והשאלה בעצם שנשאלתי זה איך יכול האדם לדעת עד כמה הוא קרוב להערה הרוחנית הזאת. וכדי לדעת עד כמה האדם, וכדי שהאדם יכול לדעת עד כמה הוא קרוב להערה הרוחנית הזאת, לשם כך צריך להבין מה המהות של ההערה הרוחנית. כי אצל האדם, מבחינתו של האדם, ההערה הרוחנית זה העושר המיוחל. האדם רוצה להגיע למצב שבו תמיד יהיה לו טוב, שיהיה לו כל כך טוב, עד כדי כך שכבר לא יעניין אותו להרגיש טוב. מה זאת אומרת שלא יעניין אותו להרגיש טוב? הוא עדיין המשיך לרצות להרגיש טוב. אבל החיפוש המתמיד של האדם אחר איזה עושר בלתי מושג, אחר איזה תחושה נפלאה, יפהפייה, הדבר הזה מפסיק. כי ברגע שיש את זה לאדם, האדם מפסיק. בדיוק כמו אדם רעב, שברגע שהוא אוכל, הוא כבר לא מחפש יותר את להיות שבע. יכול להיות שהוא מחפש דברים אחרים, יכול להיות שהוא מחפש עוד הנאה, אבל תחושת הרעב, היא, ברגע שהאדם ממלא אותה, היא נעלמת. אותו דבר בדיוק לגבי נושא של עושר. מאושר הוא זה שהפסיק לחפש את העושר. כי הסבל של האדם לא נובע מכך שטוב או רע לאדם. הסבל של האדם לא נובע מכך שיש לאדם את מה שהוא רוצה, או מכך שאין לאדם את מה שהוא רוצה. הסבל של האדם גם לא נובע מכך שהאדם לא רוצה את המציאות. הסבל של האדם נובע מכך שבתוך תוכו האדם רוצה להגיע למצב שבו הוא יהיה מסוגל להכיל גם את זה שהוא לא רוצה את המציאות. כי גם אדם מאושר, גם הוא חי חיים רגילים, ומאחר שהוא חי חיים רגילים, גם הוא יש דברים שהוא רוצה ודברים שהוא לא רוצה. כל בן אדם הוא בן אדם שהוא עושה כל פעולה ופעולה, יש דברים שהוא רוצה ויש דברים שהוא לא רוצה. כל פעולה שאדם עושה זה אומר שהוא רוצה לעשות את הפעולה, דהיינו הוא מעדיף שיהיה מציאות בצורה מסוימת. וגם בן אדם מאושר יש דברים שהוא רוצה ודברים שהוא לא רוצה. אלא מה? שהאדם המאושר הוא בתוך תוכו טוב לו גם עם זה שהוא רוצה וגם עם זה שהוא לא רוצה. הוא לא מחפש לברוח מהנפרדות. כי בעולם שלנו יש נפרדות, יש טוב ויש רע. יש דברים שאדם רוצה ויש דברים שאדם לא רוצה. עכשיו, הסבל של האדם נוצר בגלל הנפרדות, שהאדם פעם רוצה, פעם לא רוצה, פעם טוב לו, פעם רע לו, פעם הוא שמח, פעם הוא עצוב. הדבר הזה יוצר אצל האדם את העצבות ואת הסבל. ומה שזה אומר בעצם שהסבל של האדם נוצר בגלל הנפרדות, בגלל שפעם ככה, פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה, שהכוחות השונים רבים בתוך האדם, זה מה שיוצר לאדם את הסבל. כי אם האדם תמיד היה לו רע, גם זה היה טוב. אם אדם תמיד היה לו טוב, גם זה היה טוב. כי הזמנו כבר כמה וכמה פעמים, גם אם האדם היה לו תמיד רע, אם באמת היה לו תמיד רע, לא היה לו רע בכלל. כי אם תמיד רע, אז אם אתה כבר לא רוצה יותר טוב, כי הכל תמיד רע בכל מקרה. כי אם בן אדם היה מגיע להבנה כזאת שהכל רע באופן מוחלט, ממילא הוא לא יכול לרצות יותר טוב, כי אין דבר כזה טוב, כי גם הטוב ביותר הוא רע. ואם האדם היה מבין שהכל רע, אז גם הוא לא היה מפחד להרגיש רע, עדיין הוא בכל מקרה מרגיש טוב. והרעיון הוא בעצם שהאושר הוא המצב שבו האדם לא סובל מהנפרדות, כי הסבל הוא תוצאה של הנפרדות, של הדואליות, של הטוב ושל הרע. כי כשיש גם טוב וגם רע, אז האדם תמיד רוצה יותר טוב ותמיד לא רוצה שיהיה לו רע. וזה בעצם הסבל. והרעיון הוא שכשאדם הוא מאושר באמת, אז אצלו הכל אחד. מה זאת אומרת אחד? אחד לא הכוונה שהוא לא רוצה רצונות שונים כי מבחינתו זה אחד. אחד, הכוונה היא שהוא נמצא בעולם שלנו של הנפרדות, שיש בו מקומות שונים, שיש בו זמנים שונים, שיש בו דברים שונים. אף על פי כן הוא חווה את הכל כדבר אחד, כי מבחינתו אין הבדל בין אחדות לנפרדות. וזאת בעצם ההערה, ומהותה של ההערה היא המקום שבו הכל מתאחד אצל האדם. וכשאני אומר מתאחד, שהכל אחד, לא הכוונה שהאדם לא חי את המציאות, שמבחינתו אין הבדל בין דברים, שהכל אחד, שהכל טוב, שכשזורקים לו אבן על הראש זה טוב לו. לא, זה לא הכוונה. הכוונה היא שאין אצלו הבדל בין כך שטוב לו ולא טוב לו לבין שום דבר. זאת אומרת שהאדם מצליח לחוות את אותה הנאה כשלא טוב לו, בדיוק כמו שהוא חווה הנאה כאשר טוב לו. והאחדות היא לא בריחה מהמציאות. האחדות זאת השלמות של המציאות. כי מי שלא נמצא באחדות,
מי שלא נמצא בתודעה של הכל אחד, אז הוא תמיד מחפש לברוח מהמציאות, כי המציאות הזאת היא אכזרית, כי האדם כל מה שהוא עושה הוא אף פעם לא מאושר. והאדם מאוד רוצה לברוח מהמציאות הזאת, אבל כשבן אדם נמצא בתוך אחדות, רק אז הוא מסוגל לא לברוח מהמציאות ולהתחבר למציאות באמת וליהנות ממנה באמת כפי מה שהיא. ובעצם המהות של ההערה הוא המקום שבו הכל מתאחד, ולכן התשובה לשאלה כיצד יכול האדם לדעת עד כמה הוא קרוב להערה, היא על ידי שהאדם יבדוק עד כמה הדברים מתאחדים אצלו. מה זאת אומרת עד כמה הדברים מתאחדים אצלו? כי בעולם שלנו יש הרבה תהליכים, הרבה רעיונות, הרבה דעות, הרבה שיטות, הרבה מאוד דברים. ובעולם יש הרבה דברים שנראים שונים זה מזה, וככל שהאדם מגדיל את השכל שלו, מגדיל את החשיבה שלו, ככה הדברים מתחילים להתאחד אצלו, ככה הוא מתחיל למצוא קווי דמיון בין דברים שונים, ככה פתאום הוא מתחיל להתייחס לדברים שונים באותה צורה, וזה לא משנה עכשיו אם הוא מתייחס לדברים שונים בצורה רעה או מתייחס לדברים שונים בצורה טובה. הרעיון הוא זה שבן אדם מתחיל להתאחד ברצונות שלו, מתחיל להתאחד בתפיסה שלו. כי ילד קטן לדוגמה, הוא רואה שני דברים שונים, זה נראה לו, אם יכול להיות שהם נראים שונים לגמרי, אבל המבוגר שמבין את מהות העניין, הוא אומר, רגע, זה בכלל אותו דבר, אתה לא רואה שזה דומה, יש פה הרבה קווי דמיון. עכשיו, הסיבה שיש בין כל הדברים השונים בעולם קווי דמיון, היא משום שמצד האמת, כל הדברים כולם בשורשם בדבר אחד. והרעיון הוא שמי שרוצה לדעת עד כמה הוא קרוב להבנת המציאות באמת, שעל ידי זה בעצם מגיע האדם לאושר, הדרך לבדוק את זה, זה על ידי שהאדם בודק עד כמה הוא מוצא קווי דמיון בין דברים שונים. ככל שהאדם מבדיל בין דברים, כך הוא רחוק יותר מההערה. כי ההערה היא החיבור לשורש של המציאות, החיבור לאחדות של המציאות. עד כדי כך אחדות שאפשר להיות בנפרדות ואף על פי כן נחוות אחדות. והרעיון הוא שככל שאדם רואה את הדברים בעולם בצורה נפרדת, כך הוא רחוק יותר מההערה. ובן אדם פשוט צריך לבדוק. אם הוא מתייחס ליותר דברים בצורה זהה, זה סימן שיותר קרוב לאחדות. ככל שהוא מצליח להבין כיצד כל דבר ודבר דומה אחד לשני, זה סימן שהוא קרוב לאחדות. אם בן אדם מצליח לקחת איזה דבר בקצה אחר ודבר בקצה אחר ולמצוא ביניהם את קווי הדמיון, זה סימן שהוא קרוב לאחדות. והדרך של האדם להגיע לאחדות זה על ידי שאדם מחפש את הסיבה של כל דבר, שאדם בודק כל דבר. בן אדם צריך לקחת דברים שונים, ואם הוא רוצה למצוא את האחדות שבהם, זה מאוד פשוט. בן אדם צריך לשאול את עצמו תמיד, למה הדבר הוא כך ולא אחרת? מה הסיבה שהדבר הוא כך ולא אחרת? שני אנשים, אחד אומר כך, אחד אומר אחרת. פשוט לשאול, למה הוא אומר ככה? יפה, ולמה הוא אומר ככה? אוקיי, מסיבה כזאת וכזאת. ומה הוא יגיד על הסיבה הזאת? ומה הוא יגיד על הסיבה הזאת? אוקיי, ואוקיי, ואחרי זה, ומה השני יגיד על זה? ומה השני יגיד על זה? ככה, לעשות הפינג פונג הזה? ואם בן אדם יעשה את זה מספיק פעמים, הוא יגיע לתפיסת האחדות שבה כל אחד בכל מקרה. זה לדוגמה לגבי דעות. כנה לגבי רצונות. בן אדם יש לו רצונות נפרדים. פעם הוא רוצה ככה, פעם הוא רוצה ככה. אם בן אדם ישאל את עצמו, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? למה אני פעם רוצה ככה? למה פעם אני רוצה ככה? הוא יגיע לנקודה של אחדות שבה הוא יראה שכל הרצונות שלו זהים לגמרי, שבה מצד הפנימיות אין הבדל בכלל בין הרצונות. אפילו לגבי החומר, בן אדם שיחקור לעומק את מרחב המקום, את מימד הזמן, את ציר הזמן, הוא יגלה בסופו של דבר שכל המקום כולו נמצא באותו מקום, שכל האירועים של הזמן מתרחשים באותו זמן. למרות שזה נשמע בדיוני לגמרי, אבל מי שחוקר את הדברים האלה יודע שבפרספקטיבות מסוימות שבן אדם חוקר לעומק, הוא מגלה שכל המקומות נמצאים באותו מקום, שכל הזמנים נמצאים באותו זמן. הרעיון הוא שבן אדם תמיד צריך לחפש על כל מיני דברים בחיים, לשאול את עצמו, האם זה באמת משנה? האם באמת יש הבדל בין הדברים האלה או שהדברים האלה אולי הם אחד? מה גורם לכך שאני אחשוב שזה דבר אחד וזה דבר אחר? מה הסיבה? ומי שעושה מספיק פעמים חוקר את הדברים לעומקם, על ידי זה האחדות מתחילה להתגלות לו, כי אז הוא מתחיל לראות איך כל הדברים זהים אחד לשני ודומים אחד לשני. ועל ידי שאדם עושה את זה מספיק פעמים, בסופו של דבר הוא מגיע לתפיסת מציאות אחידה, שבה הוא מצליח להיות באחדות כל כך גדולה, שהוא יכול להיות בנפרדות, ואף על פי כן הוא בכלל לא רואה הבדל בין נפרדות לאחדות. ושיהיה לכולם המשך של יום אחדות מוחלטת. תודה.